מה פחות חשוב פה, יותר עניין של טעם והעדפה, אני חושב שהקרב הוא מלא, נותן עוד איזה שיפור, עוד איזה שיפור לטעם. לזה זה 3 שעות. מה עושה מי שרוצה לאכול את הערב? אז אל תדאגו. כאן ייכנסו 4 ליטר? יש יותר גדול. כן? החלב 4 ליטר. פינת פניר, או נשמע השני הקוטג' של ההודים. יש לי פוסים, סך הכל יש לנו 2 ליטר חלב, יותר גדול מזה, זה כל מה שחשוב פה. ויש לנו 2 ליטר חלב. מי שנשארה לגבי חלב עיזים, אפשר עם חלב עיזים. הטעם פחות מתאים למנה, אבל הכל אפשרי. אני מעולם לא עשיתי חלב צמחי. שאלו אותי אם אפשר מחלב סויה או כאלה. לא ניסינו, ולכן אני לא יודע איך זה וכו'. לכן הדברים שלי ולכן כתבתי שפשוט בגדול, רוב המסעדות שמכינות פלק פניר טבעוני עושות אותו עם טופו. אז אנחנו הולכים 2 ליטרים בסטיר. ריקוטה לא מביאים אותו לבטיחה, עוצרים ל50 מעלות ואז מוסיפים את הקבוצה. אבל היום זה אנחנו מביאים לבטיחה. את זה אנחנו מביאים לבטיחה, אנחנו רוצים שזה יעבור את ה-85 מעלות, אפילו טוב לדעת אם שזה רותח. עצם זה שזה רותח, גורם לחלבונים להתגוון וגם להתמצק, ואז באמת אפשר להכיר אותם ביחד, כמו שעושים עם מוצרלה. בעצם הקינוח הזה בנובי פאי הוא שילוב של קרמל ושל בננות, שזה אחד הקינוחים שאני הכי אוהבת בעולם, אחד השילובים שאני הכי אוהבת, באמת על קרמל, באמת על בננות, פרטי שלי ביחד, והקינוח הזה הוא פרסם מאוד נחמדה כי יש פה בעצם קרמל, טופי, אנחנו מכינים מבעוד מועד, זה לא משהו שצריך להכין ברגע האחרון באותו שיחה או משהו כזה. אני תמיד אוהבת שכאילו כאן זה משהו שתוכן בראש, לא מטריד אותי בימי הבישול. יש, אני שנייה חוזרת तू कमाल का बातें भी कमाल की सैया तू कमाल का बातें भी कमाल की लगा रंग जो तेरा हुई मैं कमाल की प्रेम रतन धन पायो प्रेम रतन धन पायो זה מה שרציתי לומר, להוסיף עוד משהו לקרמל. סידרתי את הבננות ככה, לא בצורה מאוד מאוד מסודרת, פשוט אנחנו אותה. כן, אבל אנחנו יותר טובים. תערום לי, सैया तू कमाल का बातें भी कमाल की सैया तू कमाल का बातें भी कमाल की लगा रंग जो तेरा हुई मैं कमाल की प्रेम रतन धन पायो प्रेम रतन धन पायो रुत मिलन की लाया प्रेम रतन